הם קוראים לעצמם ממשלת אחדות. הם ממשלת מיעוט בכלל. יש להם 58 ח"כים. למה הם רע"מ? יש להם יותר מ-60. עוד מעט, אחדות בין מי למי, אתה צודק, בין העם לבין הערבים. פעם ראשונה. אתה לא מברך על אחדות יהודים וערבים? בוודאי שלא בהקשר הזה, ואני אסביר מדוע. בוודאי שלא? בוודאי שלא. הפתעת אותי. אבל אתה תלמידו של ז'בוטינסקי. אני אמרתי, רבותיי, לי אין בעיה עם הערבים, ערבי זה ערבי, כמו יהודי, יש ערבים טובים ופחות טובים וכולי, הכל בסדר. מי הטובים? רע"מ הם ערבים טובים? יש גם ערבים מצוינים, בוודאי, הם בני אדם, אנחנו עוסקים בבני אדם, זאת לא השאלה. אני טוען, כל עוד הנושא הלאומי לא נפתר, אף ממשלה במדינת ישראל ציונית לא יכולה להישען עליהם. מי זה עליהם? אבל גם הליכוד ניהל מסע ומתן עם רע"מ. גם הליכוד. אז אני אומר לך, א', אני לא יודע מי ניהל מסע ומתן, אני לא שמעתי. בנימין נתניהו. בנימין נתניהו נפגש כמה וכמה פעמים עם מנסור עבאס. שמעתי על פגישות. תבין טוב, מי זה מנסור עבאס? מנסור עבאס זה ראש התנועה האסלאמית, זה האנשים הכי קיצוניים באסלאם. למה נתניהו נפגש איתו? נתניהו נפגש איתו בגלל שהוא נפגש עם הרבה מאוד אנשים. לא, הוא נפגש איתו במהלך המסע ומתן להקמת קואליציה, השר אמסלם. זה לא סתם פגישות נימוסים. אני מסביר לך. לכן אני אומר, אתה שואל עכשיו את דוד אמסלם, אף יהודי, אף מפלגה ציונית לא יכולה להישען על ערבים. יש לך 61? אתה יכול לצרף אותו. אבל לכם היה 59 על הנייר. הלכת לנתניהו ואמרת לו זה בושה וחרפה, אדוני? תקשיב טוב, אני אמרתי בכנסת, דרך אגב, לא אמרתי לנתניהו. אבל למה? אתה שר בכיר, אתה שר הדיגיטל בממשלתו, מי אם לא אתה יגיד לו? אני לא דיברתי איתו בהרבה, עליתי, כל עם ישראל שמע את העמדה שלי. מה נראה לך סביר? שאם מחר שוב פעם החמאס יבוא ויפציץ את כל ערי המרכז, או צה"ל יבוא ויפגע במחבלים, מה נראה לך? אבל השר אמסלם, אתם הכשרתם את זה. אנחנו לא הכשרנו. בנימין נתניהו, מיקי זוהר, נפגשו עם מנסור עבאס, התכוונתם להקים איתו קואליציה. אז אני מסביר לך. אגב, יאיר לפיד ונפתלי בנט וגדעון סער בחיים לא היו מעיזים ללכת להקים איתו קואליציה אם אתם לא הייתם מכשירים את רע"מ. אני גר במעלה אדומים, נראה לך שמנסור עבאס ייתן לממשלה לבוא ולהקים עכשיו, להרחיב את היישוב שלי שממילא כבר לא נבנה כבר הרבה מאוד זמן. עושה רושם שמנסור עבאס מוכן לשים בצד את כל הדברים האלה. את ירושלים, לבנות את גבעת המטוס וכולי. בנימין נתניהו לא היה מוכן, מה אתה הולך למנסור עבאס? יש דברים כאלה, אני מסביר, יש דברים שלא עושים. אני הייתי יושב ראש הקואליציה בממשלת מיעוט. אני אספר לך מה יקרה. הם כל בוקר יבואו, יקומו, ידאגו שמנסור עבאס מרגיש טוב. אני מספר לך, והוא כל מה שהוא החליט שלא יקרה ושלא יעלה, לא עולה. הרי אתה מכיר את זה, זה בשוליים. השולי קובע לך את הכל. אז לכן אני אומר, יש פה דבר הזוי. הם בעצם רוצים לעקור את הסממנים היהודים במדינת ישראל. כן. זה המאבק האמיתי.